בסרטון הבא נדגים כיצד להשתמש באופני הכושר של יד שרה בצורה הטובה והבטוחה ביותר. בואו נתחיל. ברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. אופני הכושר מיועדים עבור אנשים המעוניינים לעשות ספורט בבית. אופני הכושר מאפשרים מגוון רחב של תרגילים המפעילים את מערכות הגוף והשרירים, אשר לוקחים חלק בפעולת הרכיבה. והנה הוראות השימוש במכשיר. בכדי לפתוח את האופניים, יש למשוך את הנצרה בצד שמאל של המכשיר, מן המגרעת, ולחבר אותה שנית למגרעת הסמוכה לה. כדי למנוע כאב בירך, חשוב מאוד לכוון את המושב לגובה הרצוי. לדעת המומחים, הנוסחה היא שבסיבוב הדוושה מטה, הברך תהיה בכפיפה קטנה מאוד, כמעט ישור, אבל לא לגמרי. כדי להגביה או להנמיך את המושב, נסובב את הידית הנמצאת מתחת למושב, ונגביה או ננמיך לגובה הרצוי. שימו לב, ישנן ידיות אחיזה בצידי המושב וכן בצידי הלוח האלקטרוני. לפני שנתחיל, שימו לב לצג המכשיר, אשר ייתן לנו מידע על זמן ההפעלה, המהירות והמרחק. יש לוודא כי קיימות סוללות AAA, הסוללות נמצאות בגבו של צג המכשיר. כמו כן נוודא שהכבל השחור מתחת ללוח האלקטרוני מחובר. בנוסף נוודא שמגיני הרגליים מתאימים לגודל הרצוי. ניתן להגדיל או להקטין אותם על ידי משיכה של הפלסטיק האפור והכנסה למגרעת הרצויה. ועכשיו, סוף סוף אפשר להתחיל לדווש. נכניס את הרגליים לתוך מגיני הרגליים, נפעיל את הצג על ידי לחיצה עליו ונתחיל לדווש. כדי לאפס את הטיימר, יש ללחוץ על הכפתור לחיצה ארוכה. במידה ונרצה להגביר או להנמיך את דרגת הקושי, נעשה זאת על ידי סיבוב העיגול הנמצא במרכז ידית האחיזה. ככל שהמספר יהיה גבוה יותר, כך יהיה קשה יותר, וכן להפך. כדי לקפל את האופניים, יש להרים אותה מהצד האחורי, למשוך את הנצרה ממקומה ולהחזיר אותה למגרעת הראשונה. הצג יחבר אוטומטית בתום השימוש. כמו כן, שימו לב לנוחיותכם. משענת הגב ניתנת לקיפול, וגם ברגליות האחוריות של האופניים מצויים גלגלים המקלים על ההובלה. והעיקר, שתהיה לכם פעילות ספורטיבית, בריאה ומהנה. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.